חזי, הכל מוכן ליום רביעי? כן, אצלי הכל מוכן. אצלך? עד לפרט האחרון. חוץ מעניין אחד שרציתי להתייעץ איתך עליו. אני לקחתי על עצמי להיות אחראי לברכונים, ורציתי לוודא שזה בסדר מבחינתך שהם יהיו בנוסח אשכנז. אתה מבין, ברכונים בנוסח כפול עולים פי ארבעה. ככה זה, אני לא יודע למה. דקה. ואנחנו יודעים שאנשים שמגיעים לחתונה, רובם השתמשו בנוסח הרגיל. אז רציתי לדעת שזה בסדר מבחינתך. כן, זה בסדר. מבחינתי... מצוין. שלוש דקות לעשר, חולצה לבנה. אחלה. כמה יעלת? נו, אבא. זה לא מספר, נו. 280. 200. איפה אתה? תראה, תראה. יאללה, 65 זה מקס. חם. שבת שלום, משפחת פרופלניק. שבת שלום, רבקה. אתם מבינים מה זה? אחרי 20 שנה שהפרוכת שעשיתי להורים שלי בבית הכנסת שלו, הוא בא אליי יום אחד, אומר לי, אדון סימן טוב, אנחנו הולכים לשנות את העיצוב של הבית הכנסת והפרוכת לא מתאימה, אז אנחנו חייבים להוריד אותה. באתי אליו אחרי התפילה, ככה בשקט, לפני החזרה של השץ. אמרתי לו, ברדוגו, אם אתה מוריד את הפרוכת, הנברשת למעלה על שם אשתך לא תהיה תלויה שם יותר. וזהו. והם דחו את העיצוב. טוב, אבל זה לא היה ככה, זה... הוא סתם, הוא... הוא אומר את זה בצחוק. לא, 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 ככה אמרתי, מילה במילה, מילה במילה. טוב, שיר המעלות.